עזה נמשכת ומתעצמת. כוחות יבשה, אוויר וים פעלו היום בעזה וחיסלו מחבלים רבים. בין עשרות המחבלים שחוסלו בהתקלויות ובירי מהאוויר, מפקדים בדרג הטקטי. הדרג הטקטי של החמאס הם אלה שמפקדים על הכוחות בשטח ומכווינים אותם. לצד פעילות כוחות היבשה, אנחנו ממשיכים בתקיפות מסיביות מהאוויר, קודם כל לטובת הבטחת הכוחות היבשתיים, ואחר כך להשמדת מטרות טרור ותשתיות טרור של ארגון החמאס. אנחנו מקיימים הערכת מצב וממשיכים להרחיב את הלחימה בצורה מדורגת, בהתאם לתוכניות על מנת להשיג את מטרות המלחמה. הפעולה הקרקעית מורכבת וכוללת סיכונים. אנחנו נעשה הכל מהאוויר, מהים ומהיבשה על מנת להבטיח את ביטחונם של כוחותינו. בשבועות האחרונים חזרנו והוכחנו. חמאס משתמש בתושבי הרצועה באופן ציני ומבצע פשעים נגד האנושות ופשעי מלחמה באופן שבו הוא משתמש במתקנים הומניטריים כגון בתי חולים, בתי ספר ומוסדות אחרים שחשפנו. אוכלוסיית עזה מדברת על כך שלסינואר כבר לא אכפת. לא אכפת לו, הם לא יותר מאפוד המגן עבורו. סינואר המיט עליהם אסון, הוא איבד שליטה, והוא האיש שאחראי להקרסת עזה. הוא חושב ופועל כרוצח, שהוכיח לעולם כולו שחמאס גרוע מדאעש, כאשר ביצע את הטבח הרצחני ב7 באוקטובר, וחטף למעלה מ200 אזרחים תמימים, מתינוקות ועד קשישים לרצועה. אנחנו נרדוף את יחיא סינואר. אנחנו נרדוף אותו עד אשר נגיע אליו. בשבועיים האחרונים אנחנו קוראים לתושבי צפון רצועת עזה והעיר עזה להתפנות דרומה באופן זמני. ההתפנות דרומה היא לביטחונם האישי. היום אנחנו מדגישים, זוהי קריאה דחופה. דרומית לנחל עזה יתקיימו התנאים שיאפשרו לכם תרופות, מזון ומים. תנועו דרומה. בצפון, במהלך היום בוצעו מספר שיגורים משטח לבנון לשטח ישראל. כוחות צה"ל השיבו באש לעבר מקורות הירי ותקפו תשתיות טרור של חיזבאללה. כמו כן, תקפנו היום 3 חוליות מחבלים אשר ביצעו ירי לעבר כוחות צה"ל. הרגנו מחבלים על הגדר שניסו להיכנס לשטחנו. אנחנו נמשיך להרוג את כל המחבלים על הגדר ולא נאפשר כניסה לשטח מדינת ישראל. הערב שוגרו רקטות למרחב קריית שמונה והגליל העליון. צה"ל השיב באש ותקף את מקורות הירי. אנחנו ממשיכים בפעילות התקפית והגנה בגבול הצפון, מהאוויר, מהים וביבשה. אנחנו במוכנות גבוהה מאוד בצפון. כל ניסיון לירי וכל פעולה התקפית כנגדנו תתקל בתגובה מוחצת. בעורף, הנחיות פיקוד העורף ממשיכות להתעדכן כל יום. דיבר על כך היום מפקד פיקוד העורף בהצהרה שלו. חשוב מאוד להקשיב להנחיות פיקוד העורף, הן הנחיות מצילות חיים, ההתנהגות של האזרחים מופתית, רק ככה על ידי הקשבה נוכל לנהל שגרה בצל המלחמה. עד כה מסרנו הודעה למשפחותיהם של 311 חיילי צה"ל ו239 חטופים. אני רוצה להסביר את המספר הזה. זה מספר לא נתפס, 239 חטופים. בקרב החטופים יש אזרחים עובדים זרים, מספר לא קטן שלהם, שזהותם והגעה למשפחות שלהם מורכבת עבורנו. לוקח לנו זמן לבנות את התמונה הזאת, ומכאן גם המספר שציינתי, 239. אנחנו ממשיכים במאמצים כבירים לאסוף מידע ולעדכן את המשפחות כל הזמן. מספר הנעדרים ממשיך לרדת ועומד כעת על 40. אני רוצה לפנות למשפחות הנעדרים. אני יודע שאי הוודאות קשה מנשוא. אנחנו לא נניח עד שנבין מה קרה ליקיריכם ונעדכן אתכם.